הפרשה שלפנינו, פרשת שלח, התורה מספרת את הסיפור המפורסם על המרגלים שנכנסו לארץ ישראל, הוציאו את דיבת הארץ רעה וגרמו נזק גדול לעם ישראל. התורה מתחילה במילים, וידבר אדוני אל משה למור, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל. מה פירוש שלח לך? מה זה לך? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אני מצידי לא צריך מרגלים, זה מיותר. אבל אתם, עם ישראל, ביקשתם, אתם רוצים להיות רגועים, רוצים לשלוח, שלח לך, לדעתך, אם אתה מבין, תשלח. ובאמת משה עושה את זה, וישלח אותם משה ממדבר פרן, על פי השם, כולם אנשים, ראשי בני ישראל המה. קיבל רשות מהקדוש ברוך הוא, זה על פי השם, וכולם אנשים, מה כוונה אנשים, וכי נחשוב שמדובר בנשים, כוונה כולם אנשים נכבדים ורציניים, הרי אחר כך יש את השמות, רואים שלא מדובר בנשים. ראשי בני ישראל המה, כל אחד היה מנהיג של השבט שלו. 12 נשיאים משבטי ישראל, אנשים מכובדים, בעלי מידות, יראת שמיים לכאורה. ובאמת ההמשך, המשך ההתנהגות שלהם הייתה פלאית, נעמוד על כך בהמשך. לאחר הפירוט של שמות האנשים, שביניהם היו יהושע בן נון וכלב בן יפונה, וישלח אותם משה לתור את ארץ כנען, ויאמר עליהם, עלו זה בנגב, תיכנסו מהדרום, ועליתם את ההר וריתם את הארץ מהי ואת העם היושב עליה, חזקו ערפה, המעטו עם רב, איך הערים, איך הפירות. ויעלו ויתורו את הארץ ממדבר צין עד רחוב לבו חמת, ויעלו בנגב ויבוא עד חברון, ושם אחימן, ששי ותלמי, ילידי הענק. ויבואו עד נחל אשכול, ויחרטו משם זמורה ואשכול ענבים אחד, ויסעוהו במות בשניים, ומן הרימונים ומן התאנים. מה פרוש ויסעוהו במות בשניים? אשכול אחד של ענבים היו צריכים לשאת אותו עם שני מוטות. אין הכוונה ששני בני אדם נשאו מוט אחד, אלא שני מוטות, כמו איקס כזה, שעליהם תלו את אשכול הענבים, והם מחזיקים את המוטות האלה מהצדדים, וכך הם מתקדמים לכיוון עם ישראל, להראות להם את השפע של הפירות. מרגל אחד לוקח ביד תאנה אחת, האחר לוקח רימון אחד. כלומר, היה שם שפע גדול. וישובו מתור הארץ מקץ 40 יום, וילכו ויבואו אל משה ואל אהרון ואל כל עדת בני ישראל, ויראום את פרי הארץ, ואז הם מספרים ואומרים, באנו אל הארץ אשר שלחתנו, וגם זבת חלב ודבש היא, וזה פריה. מתחילים בטוב, תראה איזה יופי, זבת חלב ודבש. כלומר, ככה מדרש מתאר, שהיו העיזים מטפסים על הגזעים של העצים, וכותפים ואוכלים, נוגסים בתאנים. והדבש, מרוב שהתאנים היו בשלות, הדבש היה נוטף לרצפה, ועתיניהם של העיזים היו מתמלאים בדבש, בחלב, מהשפע של התזונה הטובה שהיו אוכלים, עד שהיו נוטפים חלב. וכך ברחובות ארץ ישראל, בצידי הדרכים, היית רואה כמו נחלים נחלים, בתקופת העונה של הפירות, נחלים נחלים, של חלב ודבש תאנים מעורבבים ביחד, אדם שרוצה יכול לקחת כוס, לטעום, לשתות, אז הם מתחילים בשבח, איזה יופי, איזו ארץ מיוחדת זו. אפס, אבל, כי אז העם היושב בארץ, כמו שהפירות שם טובים, גם האנשים חזקים מאוד, והערים בצורות גדולות מאוד, וגם ילידי הענק ראינו שם. איפה אנחנו ואיפה הענקים, איך נלחם איתם? המלאק יושב בארץ הנגב, בדרום יש את המלאקים, והחיטי, והיבוסי והאמורי יושב בהר, והכנעני יושב על הים ועל יד הירדן. כלומר, יש שם בליל של עמים, כל אחד חזק ומשונה יותר מהשני, יש שם אנשים ענקים, הכל מוזר שם. לא כדאי ללכת, לא נצליח. כמובן שלעם ישראל הייתה נדרשת אמונה גדולה לדעת שנכון שלא פשוט להיכנס לשם, אבל אלוקים איתנו. אם אנחנו בסדר, גם הוא מגן עלינו, אין מה לפחד משום דבר. אבל כל העם נלחץ מהדברים האלה. למה הם התחילו בשבח? יש כלל גדול, אדם שרק משקר, תופסים אותו בשקר. רואים שהוא נוטה לכיוון אחד. אבל כאשר הוא מערבב גם דברי אמת בתוך דבריו, אז אנשים רואים, תשמע, הוא מאוזן, אתה רואה שהוא אומר גם צדדים חיוביים, וכשהוא אומר את הצד השלילי, כנראה שהוא אמיתי. הם היו מתוחכמים. התחילו בדברי שבח, להראות, אתה רואה שאני לא בא להגיד רק דברים רעים, אבל רמזו גם בזה, כמו שהפירות משונים, גם העם שם משונה, תדעו שלא קל להיכנס לשם. ויעש כלב את העם אל משה, ויאמר, עלו נעלה וירשנו אותה, כי יכול נוכל לה.
כלב שהיה אחד מהמרגלים, הרי 10 מתוכם דיברו רע על ארץ ישראל, חוץ מכלב ויהושע בן נון. כלב משתיק אותם. כל העם השמע את הדברים, התחילו לרטון, לצעוק. ויעס כלב את העם אל משה. מה פירוש אל משה? כותב כאן רשי, ויעס כלב השתיק את כולם אל משה, לשמוע מה שידבר במשה. אומר, תשמעו, עוד מה יש לי לומר על משה. צבח ואמר, וחיזו בלבד עשה לנו בן אמרם. הוא התחיל להגיד בדרך של זלזול, וכי רק את זה הוא עשה לנו. אז כולם ציפו לשמוע שהוא עם כל 10 האחרים, עכשיו הוא הולך לדבר רע על משה. אז שתקו לשמוע מה הוא יוסיף, כי אם היו רואים מראש שהוא לטובת משה, לא היו שותקים. אבל כשהוא פתח במילים כאלה, וכי רק את זה עשה בן אמרם, אפילו הוא לא אומר את שמו. זה יותר מראה להם שהוא אפילו לא רוצה להזכיר את השם של האדם. השומע היה סבור שבא לדבר בגנותו. ומתוך שהיה בליבם על משה בשביל דברי המרגלים, שתקו כולם לשמוע גנותו. ואז המשיך ואמר, והלא קרא לנו את הים, והוריד לנו את המן, והגיז לנו את הסלב. אמר, תראה, הוא עשה לנו כל כך הרבה ניסים, מה אתם מפחדים? אנחנו נעלה ונצליח. והאנשים אשר עלו עמו אמרו, לא נוכל לעלות אל העם, כי חזקו ממנו, ויוציאו דיבת הארץ אשר תרו אותה אל בני ישראל. דיברו דברים שליליים, ראינו את הנפילים, בני ענק מן הנפילים, כלומר מהשרידים של אותם שהיו לפני המבול, שהיו אנשי ענק, ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. כלומר, הענקים האלה, כשהסתכלו על אותם הקטנים שהולכים שם בין הקרמים, היו כמו חגבים, דיברו אומרים האלה, כמו נמלים הולכים שם למטה, כמו חגבים. ותישא כל העדה, והיתנו את כולם, ויבכו העם בלילה ההוא, ואילונו על משה ועל אהרון כל בני ישראל, ויאמרו עליהם כל העדה, לומתנו בארץ מצרים, או במדבר הזה לומתנו, ולמה אדוני מביא אותנו אל הארץ הזאת לנפול בחרב, נשנו וטפנו יהיו לבז, הלא טוב לנו שוב מצרימה. וכך המשיכו לדבר, בואו נחזור למצרים. משה ואהרון נופלים על פניהם, יהושע בן נון וכלב בן יפונה קראו את בגדיהם, מתחננים לפני העם, אל תאמינו לעשרה אלה, אנחנו נצליח. כאן גם יהושע הצטרף, בתחילה רק כלב דיבר, פה גם יהושע הצטרף, תכף נראה למה יהושע לא דיבר בהתחלה. אם חפץ בנו אדוני והביא אותנו אל הארץ הזאת ונתנה לנו, ארץ אשר היא זבת חלב ודבש, אם אלוקים חפץ בנו, מה אתם דואגים? אם הוא אמר, הוא יהיה איתנו. ויאמרו כל העדה לרגום אותם באבנים, וכבוד אדוני נראה באוהל מועד אל כל בני ישראל. ואז רואים השראת שכינה באוהל מועד, זה בלם אותם שלא ירגמו את יהושע וכלב באבנים. ויאמר אדוני אל משה, עד אנה ינעצוני העם הזה, ועד אנה לא יאמינו בי בכל האותות אשר עשיתי בקרבו. אחרי כל הניסים שעשיתי להם עדיין, זו צורת ההתנהגות שלהם, עקנו בדבר ואורישנו, ועשה אותך לגוי גדול ועצום ממנו. הוא אומר למשה, אני כעת בקלות יכול למחוק את כל ישראל חס ושלום, וממך אני אוציא עם חדש. משה תכף פותח בתפילה ומבקש מהקדוש ברוך הוא שלא יעשה את זה. בשמעו מצרים, כעלית בכוחך את העם הזה מקרבו, אומר לו שמך יתחלל, לכבוד שמיים לפחות. וכאן יש את הפירוט של כל דברי תחנונים של משה, בתוך דבריו הוא מפעיל את הנהגת 13 מידות שהקדוש ברוך הוא גילה לו בעבר, שבזמן שמידת הדין מתוחה על עם ישראל ואומרים 13 מידות של רחמים, זה מעורר מערכות רוחניות עליונות לעורר רחמי שמיים, ואז הוא אומר, ואתה יגדלנה כוח השם אשר, כאשר דיברת למור, השם ערך אפיים ורב חסד נושא אבון ופשע, מזכיר לו פה את מידות הרחמים שלמד, סלחנה לאבון העם הזה כגודל חסדך וכאשר נסעת לעם הזה ממצרים ועד הנה. כמו שעד עכשיו הרמת, כמו שהאימא לוקחת את התינוק, הוא מלכלך, הוא פולט, הוא מפריע, אבל האימא הולכת ומרימה את הכל עליה, גם אתה. ויאמר אדוני, סלחתי כדבריך, ואולם חי אני, נשבע כאן הקדוש ברוך הוא, כי כל האנשים הרואים את כבודי ואת אותותיי אשר עשיתי במצרים ובמדבר, וינסו אותי זה 10 פעמים ולא שמעו בקולי, אם יראו את הארץ אשר נשבעתי לאבותם, וכל מנעצי לא יראו. כל אלה שיצאו ממצרים, אמנם יכולים להיכנס לארץ ישראל תוך זמן קצר, אבל הוא אומר שהם יצטרכו כעת לנדוד במדבר 40 שנה, שנה כנגד כל יום שהמרגלים הסתובבו בארץ ישראל, ועבדי חלב עקב הייתה רוח אחרת עמו, וימלא אחריי ואביותי ולארץ אשר בשמה וזרעו ירשנה, והמלכי והכנעני יושב בעמק, מחר פנוס ולכם המדבר דרך ים סוף. וכך היה באמת, עם ישראל מסתובב במדבר 40 שנה, ורק ילדיהם הם שנכנסו לארץ ישראל. אבל ננסה כעת להבין יותר מה מסתתר מאחורי הדברים. איך ייתכן ש12 נשיאים, הנשיאים נבחרו לא על פי בחירות המוניות כמו שיש היום דמוקרטיה, ואז כל אחד בוחר ולפעמים יש כל מיני דילים
שרוקחים בינם לבין עצמם, אתה תיתן לי, אני אתן לך. לפעמים אנשים שלא ראויים נבחרים לתפקידים. הנשיאים בזמנם היו אנשים בעלי מידות, בעלי יראת שמיים, אנשים נכבדים שמינו אותם להיות נשיאי השבטים. אז איך ייתכן שכשהם נכנסים לארץ ישראל, חוזרים, מוצאים את דיבת הארץ רעה, וכי הם לא יודעים שהקדוש ברוך הוא יכול להכניס את עם ישראל לארץ? אבל ההסבר הוא, הנשיאים מאוד פחדו מהכניסה לארץ ישראל, ומכאן רואים מה המשמעות של שררה, עד כמה השררה יכולה לעבר ולעוות לאדם את ההסתכלות האמיתית שלו. הוא יכול להיות אדם טוב, אדם נכבד, אבל ברגע שיש לו פיתוי של שררה, הוא הופך להיות מסונבר. השוחד מעבר עיני חכמים. במדבר הם היו בעלי תפקידים נכבדים. לכל אחד יש את השבט שלו, הוא מנהיג את השבט. הם פחדו כשניכנס לארץ ישראל. כל צורת ההתנהלות וההנהגה של העם עלול להשתנות. לא כמו במדבר שיש להם את האוהלים שלהם, את הקבוצות שלהם, ולכל שבט יש את הנשיא שלו. כשניכנס לארץ ישראל, יקבלו אדמות, יתחילו להתפזר בכל מיני מקומות, פחדו שמה המעמד שלנו לא יהיה כמו בעבר. לא יהיה לנו את השררה, את התפקיד הזה. וזה גרם להם לומר, הכי טוב להישאר במדבר. נפחיד את עם ישראל, שלא כדאי להיכנס לארץ ישראל. כך תכננו בינם לבין עצמם, וכאשר נשאר במדבר, נרוויח שאנחנו הנשיאים. אמנם בסופו של דבר מה קרה להם? התורה מספרת שכשמשה רבנו הודיע לעם ישראל את הגזרה שנגזרה עליהם, הם התחרטו על הכל, אמרו, לא נעלה וירשנו אותה, ניסו לקום, להילחם. משה אמר להם, אל תנסו, זה לא יעזור, אל תיכנסו לארץ בכוח. רק כבר היו על גבול ארץ ישראל. ניסו בכל זאת להיכנס, באו המלאקים, היכו אותם עד החורמה, כמו שכתוב פה, וירד המלאקי והכנעני היושב בהר ההוא, ויקום ויקטום עד החורמה. ואותם אנשים ששלח משה לתור את ארץ ישראל, והאנשים, אומרת התורה, והאנשים אשר שלח משה לתור את הארץ, וישובו וילינו עליו את כל העדה להוציא דיבה על הארץ, וימותו האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה במגפה לפני אדוני. כלומר, אותם המנהיגים, עשרת הנשיאים, שרצו להיכנס לארץ ישראל, כדי להוציא את דיבת הארץ רעה, ולבוא ולספר לכולם, להשאיר אותם במדבר, כדי שישארו הם בשררה שלהם, במקום לקבל כבוד וגדולה ושררה מה הם קיבלו, מתו במגפה לפני השם. וזה באמת כלל גדול, אדם שמנסה לקחת לעצמו דבר שמשמיים לא מגיע לו, יכול בסופו של דבר לקבל את ההפך הגמור. הם רצו להמשיך להנהיג, אבל מתו במגפה לפני השם. כי באמת השררה מאוד מפתה ומאוד מסוכנת. המוסר השכל שיש ללמוד מהפרשה שלנו, שכל משרה שאדם רוצה להתקדם, כל משרה שאדם רוצה לקבל בחיים, שיבדוק. להתקדם זה טוב, אבל תיזהר לא לעשות בדרך טעויות של לרמוס אחרים, להציק לאחרים, או לעוות דברים, לרמות, לשקר, כדי להשיג את אותו תפקיד. אם משמיים התפקיד הזה מגיע לך, אתה צריך לעשות השתדלות, לבקש, אתה יכול להשתדל, לנסות, אבל אם אתה רואה שבשביל להגיע למטרה, אתה צריך לעשות דברים האסורים, לשקר, לרמות, לרמוס אחרים, זה ודאי שצריך לומר, זה לא בשבילי. הרדיפה אחר השררה, אדם שמנסה לקחת שררה שלא כדין, לרמוס אחרים ולהגיע לשם, אז יכול להיות שבהתחלה הוא יראה שהכל הולך טוב. אבל בשלב מסוים, הקערה תתהפך על פיה, וזה בדיוק מה שיזיק לו, זה מה שיקבור אותו. חז"ל הרי כבר הזהירו ואמרו, אהוב את המלאכה ושנא את הרבנות. מה זה שנא את הרבנות? הם עצמם היו רבנים, לא? חכמי ישראל היו רבנים. אז איך הם אומרים תשנא את הרבנות? תשנא את הרבנים, מה הכוונה שם? או שהכוונה לרבנות הראשית לישראל, תשנא את הרבנות? אז לא היה רבנות ראשית והחשבונות האלה. מה פירוש הרבנות? צריך להבין את לשון המשנה. בלשון חז"ל, פירוש המילה רב זה שר. אפשר לראות גם בתרגומים על התורה, במקום שכתוב למשל שר הטבחים, בתרגום מונקלוס שמתרגם לארמית, הוא כותב רב טבחיה. שר פירושו רב. כשכתוב שנא את הרבנות, בעברית של היום, תשנא את השררה. לא רבנות של תורה. רבנות של תורה אדרבה, תהיה תמיד חכם, תהיה רב, תהיה בקי בכל התורה. ודאי שכל התורה מלאה בזה, כמה אדם צריך לשאוף להיות תלמיד חכם, להיות רב בישראל. אבל שנא את הרבנות, הכוונה תשנא את השררה. אל תחפש את המנהיגות. יבוא אדם ויגיד, אבל ככה תראה, ביום יום אני צריך לעבוד בחנות של הירקות, או שאני צריך לעבוד עבודת כפיים קשה. יש לי מלאכה של לא קל לי להתמודד איתה.
אבל יש לי כמה תרגילים שאני יכול לעשות, על ידי שיקולים פוליטיים וכדומה, כל מיני קנוניות ודילים, ואני יכול להיות עכשיו באיזה תפקיד בעירייה, או ראש העיר, או חבר כנסת וכו'. על זה אומרת המשנה, אהוב את המלאכה ושנא את הרבנות. עדיף, תמשיך לעבוד קשה עבודת כפיים, אבל אל תחפש את השררה. אל תחפש לה, אם משמיים באמת השררה מגיעה לך, אתה תקבל את זה. אם אתה רואה שאתה יכול לתרום, מה שאחרים לא יכולים לתרום, יש מצבים שאדם באמת רוצה תפקיד מסוים, כשכל כוונתו לשם שמיים. זה משהו אחר, כמו שכתוב, מקום שאין איש, ישתדל להיות איש. אתה רואה שאתה יכול לקבל תפקיד ולעשות אותו בצורה יותר טובה מאשר האחרים, ומטרתך להועיל לאחרים, אז זה בסדר, תנסה להשיג את המשרה הזאת. אבל כשכל כוונתך לשם שמיים, זה מה שכתוב, יהיו כל מעשיך לשם שמיים. וכשבאמת המטרה לשם שמיים, כל ההשתדלות שלך להשיג את אותו תפקיד, תהיה השתדלות נקייה, השתדלות טהורה, בלי לרמוס אחרים, בלי לשון הרע ורכילות, בלי לעוות ולגנוב ולהזיק ולהציק, אלא הכל בדרך ישרה, ואדם שהולך בדרך כזאת, זוכה להרוויח גם עולם הזה וגם עולם הבא.